מאמר קדם ואחור צרטני. אנחנו נמצאים בשיעור מספר 4 במקטע המתחיל בברכת הצדיק. למדנו בשיעור הקודם שכוח הדיבור שבאדם הוא שמבדיל אותו מבהמה, והוא נותן לו את כוח הבורא שבנברא, נותן לו את האפשרות לחבר בית ההפכים בנושא אחד. בית ההפכים בנושא אחד הוא צד ההמתקה, שצריך לחבר את שתי הבחינות של ימין ושמאל. ההמתקה היא הקו האמצעי שמחברת את בית ההפכים. הצד האחד הוא צד הימין, והצד השני הוא צד השמאל. שהם נקראים גם בדרך עבודה, על פי הבעל שם טוב ולפי מה שמביא פה בעל הסולם, נקראים הכנעה והמתקה. כל ההכנעה והמתקה באים כדי לתת אפשרות, כל ההכנעה וההבדלה באים כדי לתת אפשרות להגיע לאותה המתקה שהיא שילוב בית ההפכים בנושא אחד. כוח הדיבור שבאדם, שנובע מפנימיותו של האדם, בא לגלות את הכוח המיוחד של הבורא בנברא, שרק לבורא יש את הכוח לחבר את בית ההפכים הללו. גם מה שהאדם עושה בבחינת הבורא, הוא לחבר את בית ההפכים. מדוע זה ניתן לאדם? למה אי אפשר היה לבנות כבר את בית ההפכים כלולים בנושא אחד? התשובה היא מכיוון שהאדם צריך לעשות מכוח עצמו כדי להיות שותף לבריאה, בבחינת אשר ברא אלוקים לעשות, דהיינו שגם הנברא יוכל להיות שותף. ואם הנברא לא היה שותף למעשה בראשית, לא יכולה הייתה להיות אהבה, אלא הייתה יכולה להיות רק איזושהי טכניקה או משהו מובנה, ואז לא היה אהבה אמיתית, כי אהבה חייבת להיות מצד הרצון של שני הצדדים. לכן היה חייב לתת רצון חופשי במקום לבחירה לאדם. והמקום הבחירה מחייב גם שיהיה לו את צד הבהמה וגם את צד האדם, ואז צריך להושיע את שניהם. אם כוח הדיבור הוא כוח כל כך חזק כמו כוח הבורא, והוא הכוח שיכול ממש לעשות את כמו הבריאה, כמו שכתוב בדבר השם, שמיים נעשו, תן כל התכלית נעשה בדיבור, אז אולי שגם האדם שאלנו יוכל לברוא. וראינו שבעולם שלנו העשיות לא נגמרות רק בדיבור, שאדם פועל ונגמרים הדברים. והתשובה היא שזה לא קורה רק בגלל התגשמות הדברים. ולכן זה לא נגלה אלא רק בכלי המעשה שלנו, העליונים והתחתונים, דהיינו בידיים והרגליים, שהם כלי המעשה, ובכלי המעשה אנחנו רואים את גמר פעולת הדבר, ולא בדיבור לבדו. הדיבור הוא דבר רוחני ולא מגושם כל כך. אבל כאשר אדם מגיע לתיקון הנרצה, הוא יכול בכוח הדיבור לברוא דברים. מתי? רק אם הוא צדיק. ומכאן אנחנו עוברים לעניין של ברכת הצדיק. ברכת הצדיק, וזה עניין הברכות של הצדיק, של הצדיקים. שלמדנו על הצדיקים, שהם משוחררים מכוח הקליפות המעיק, והם יכולים בעצם דיבורם לברוא ולשנות מציאות מעשית. זה אומר שבדברי פיהם מיד מגלים יותר ממה שיש כוח לאדם פשוט לגלות בידיים ורגליים. כי אדם פשוט הרוצה לגמול חסדים עם חברו, נותן לו כסף מרובה בידיו בפועל, ומאושרו בכל מקום, אינו יודע אם מתקיים בו זמן מרובה. אבל השלם, דהיינו הצדיק שיש לו כוח הדיבור, הרוצה לגמול חסדים לחברו, הוא נותן לו ברכה בפיו, דהיינו מכוח הדיבור, שכפי שאמרנו, כוח שיכול לברוא. דהיינו איזה דיבורים קצרים של השירות, ומיד מתגלה מעשה השירות על חברו וכו'. נשמע, כמו שאמרנו, דבר פנטסטי. אם כך, למה שהצדיק ייתן? אפשר שלא הצדיק ייתן, אלא אפשר שהקדוש ברוך הוא ישר ייתן,
שהקדוש ברוך הוא ייתן ברכה לכולם, וכולם יקבלו מהכל. כי אם זה היה דבר טוב, אז הצדיק היה מברך, וכולם היו מתברכים ולא צריכים לעבוד. מישהו צריך פרנסה, יברך אותו, וזה הכל. אבל אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא סידר את העולם כך, שאדם יצטרך להתאמץ לפרנסתו, וצריך להתאמץ לכבודו, וצריך להתאמץ לתענוג שרוצה להשיג בעולם הזה. ומכאן אנחנו מבינים שהסדר הנכון הוא ההתאמצות הפרטית של האדם. אבל באופן עקרוני, גם הקדוש ברוך הוא וגם הצדיק, שיש לו את כוח הבורא שבנברא, יכול מעין לברוא דברים, כמובן בתוך מסגרת הנברא. במה זוכים לבחינה הזו? מי שמתלהב מהרעיון ורוצה גם בכוח פיו לומר אברה קדברה ולברוא דברים. אברה, מה זה אברה? לברוא. קדברה, לפי כוח הדיבור. אני אברה בדיבור, מילת קסמים. אבל המילת קסמים הזאת לא עובדת אצל מי שלא צדיק. אז איך מגיעים לזה? הרי זה על ידי תורה ומצוות. זאת אומרת, בעשיית רצונו יתברך, דמי הצורה ליוצר. אבל צריך לזכור, או לומר אחרת, נשאל, נאמר את זה בשאלה. והרי הרבה מקיימים תורה ומצוות ולא עלתה בידם. האם מי שמקיים תורה ומצוות יאמר כך, בהבל פיו דבר, והדבר מתקיים? לא ראינו כזאת. אם כך, למה אומר לנו פה שתורה ומצוות, אבל מסייג זאת ואומר. זאת אומרת, בעשיית רצונו יתברך, יודמה הצורה ליוצרו, דיינו שיהיה כמו יוצרו, אבל באמת כל עניין תורה ומצוות המתחברים לאדם, הוא גם מאמין הנעל, לא תורה ומצוות כדי לקבל לעצמו, אלא דיינו בית הפכים בנושא אחד. וזה עיקר הרצון באורייתא, וזה עיקר הרצון. כי באורייתא ברא הקדוש ברוך הוא עלמא. אז מה עיקר הרצון? לקיים תורה מצוות כאלה שהן בבחינת בית הפכים בנושא אחד. ומי זה בית הפכים? בית רצונות שיש באדם. צד האדם שבו וצד הבהמה שבו. אדם ובהמה תושיע השם. אבל אם הוא רוצה לפעול את כל התורה רק בשביל צד הבהמה שבו, דיינו רק בשביל שיהיה לו באופן אישי טוב בעולם הזה או בעולם הבא, אז התורה אז היא לא תורה של קיום בית ההפכים בנושא אחד. הוא מקיים רק את צד הבריאה. ואפילו אם הוא רוצה לקיים רק את צד הבורא שבו, דיינו הוא רוצה רק להשפיע, אבל לא מקיים את צד הבהמה שבו, גם זה לא טוב. גם זה לא נותן לו את הכוח האמיתי של הצדיק. אומר, וזה עיקר רצון, הרצון. כי באורייתא ברא הקדוש ברוך הוא עלמא, וכוח הפועל בנפעל. וזה סוד תכלית הידיעה אשר לא נדע. וזו כמובן התכלית בזמן התיקון. ובגמר התיקון הוא בבחינת והשיבות האלה לבביך. והלא נדע הוא רק התבטלות השמאל כדי להכניע הימין. והוא רק בחינת מנולה מהמסר דחיריק. אבל צריך גם את בחינת המפתחה כדי לקבל גם בתור החוכמה. דהיינו, כאשר בית ההפכים האלו מתחברים לגוף אחד בדעתו של אדם, אז הוא נרצה לקונו ואיש שלם נקרא. ורוצה להסביר לנו אתה מה הכוונה צדיק? איך קונים את הכוח הזה של הצדיק שמחבר בית ההפכים בנושא אחד? מי הם בית ההפכים האלו באדם? וכיצד צריך לקיים את התורה ומצוות כך שיוכל להגיע שכוח הדיבור שלו יהיה כוח של דיבור אמיתי? צדיק הדיבור, בסופו של דבר גם הצדיק צריך שזה יתגלה בעברי המעשה.
אז למה דיבור מספיק? כי הוא אומר, אם אצל הבורא כתוב בדבר השם שמיים נעשו, דיינו הדיבור הספיק כדי לברוא. ואם הדיבור מספיק כדי לברוא, מה זה לברוא? שיהיה גילוי למעשה. וכוח הפועל בנפעל, והצדיק יכול לגלות את כוח הבורא שבו, אז גם הוא יכול רק במעשה. רק בדיבור ולא צריך מעשה. כן, אז דיוויד שואל, כיצד אפשר להבין בהקשר הזה את עניין של לשון הרע, שאם הדיבור פועל לכלי המעשה, אז השאלה היא איך כוח הדיבור הזה פועל. התשובה היא כזאת. ככל שאדם חשוב יותר, לשון הרע שלו פועל חזק יותר. לכן חכמים צריכים להיזהר בלשונם. שלשון חכמים הוא ממש כמו אש. אם הם אומרים משהו, אפילו אם הם אומרים על דרך של אגב ועל דרך של אולי, יש בזה סכנה. לכן צריכים להיזהר. כל שכן כשמדברים חס ושלום לשון הרע, וכל מי שמחשיב את עצמו בקצת, שידע שהדיבור פועל. ולכן צריכים להיזהר מאוד מאוד מלשון הרע. שזה הפוך, זה כמו לקחת את הכוח שנותנים לאדם, שהוא כוח המדבר, ולהשתמש איתו בדברים לא טובים. צריכים להשתדל להשתמש עם הדיבור בדברים טובים. והדיבור הוא כוח גדול מאוד אצל האדם. נכון להבין לי כאן מתחילת הקטע שההשפעה שיותר רוחנית היא מעלה יותר גבוהה מההשפעה שיותר גשמית. כן, השפעה שיותר רוחנית יש לה השפעה יותר גדולה מדבר גשמי. אבל הרי למדנו שהחבר צריך להשפיע את גשמיותו לחבר. אבל זה בגלל שאת זה הוא מחשיב. והרוחניות לא נחשבת אצלו בכלל. אז כל אחד מוכן לדבר כמה שהוא רוצים דברים טובים על השני. אבל לתת לו 100 שקל הוא לא יכול. למה? כי הוא מחשיב את 100 שקל הרבה יותר מהדיבורים שלו עצמו. כי דיבורים הוא יכול להגיד כמה שהוא רוצה. מחר הוא יכול להגיד דיבורים אחרים לגמרי. כי הוא לא מחשיב את הדיבור של עצמו. לכן, כשרוצים לעשות עבודה, אז נותנים מה שמחשיבים. יש בן אדם שהזמן חשוב לו, שייתן זמן. יש בן אדם שכסף לא חשוב לו. אם בן אדם יש לו, מרוויח ביום 5,000 שקל ונותן 100 שקלים, זה שונה לגמרי מאשר אם אדם מרוויח 300 שקלים או 200 שקלים ונותן 100 שקלים. שהבדל גדול מאוד. לכן כל דבר נמדד לפי החשיבות של האדם. אם מסתכלים על חשיבות מוחלטת, אז ודאי שלכוח הרוחני יש חשיבות הרבה יותר גדולה מהכוח הגשמי. לא שום ספק. ומי שמתחיל להחשיב את הערכים הרוחניים, רואה שבאהבה, אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. מדוע? כיוון שהאהבה היא הדבר, שהיא דבר רוחני, דבר הרבה יותר גדול מכל זהב החסף. ודאי שתורת השם, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב החסף, שוודאי שאם יודעים להחשיב את הדבר הרוחני, אז הוא דבר יותר חשוב מכל דבר אחר. טוב אחרית דבר מראשיתו. זו הכותרת, מסביר לנו. עיקר נתינת התורה בעולם השפל הזה הוא דבר הופכי. כי טעו בו בעולם הזה המלאכים, כנודע. וזה סוד טוב אחרית דבר מראשיתו. אתם מכירים את זה שכל הזמן אומרים, פעם היה יותר טוב. מה צריך להגיד להם? לא, אחר כך יהיה הרבה יותר טוב. טוב אחרי דבר מראשיתו. הראשית הוא רק הפוטנציאל, אחרית זה התכלית. איך יכול להיות שהפוטנציאל יותר טוב מהתכלית? זה כמו שבן אדם אומר, איזה יופי כשהייתי קטן. היה יפה כשהיית קטן? אתה לא זוכר איך האחים הגדולים תמיד הרביצו לך? איך תמיד אמרת אני רוצה להיות גדול? איך תמיד לא רצית להישאר קטן? אז למה כל הגדולים אומרים איזה יופי הקשר הקטנים? לא זוכרים את הדברים הלא טובים. אומר לנו אבל פה פירוש הרבה יותר עמוק. טוב אחרי דבר מראשיתו. פירוש, אמרנו שקדם
אחור וקדם צרתן, שאחור זה דבר לא טוב, ועכשיו הוא אומר שטוב אחרית דבר מראשיתו. באו המלאכים ואמרו, אחרית זה דבר לא טוב. מה זה אחרית? הרצון לקבל. מה הרצון לקבל דבר לא טוב? פירוש. אחרית דבר הוא שפל המדרגה, שפל המדרגה. דהיינו בבריאת העולם, לאין כל, שאין בזה צורך לשום התבוננות. כיצד הבריאה שבאדם הרצון לקבל, לא צריך איזושהי התבוננות יתרה כדי להבין את החוקים שנמצאים שם. מה נקרא בספרים מושכלות ראשוניות. מה זה מושכל ראשוני? שזה ברור לכל אחד שזה כך. זה מושכל ראשוני, אתה לא צריך איזושהי יגיעה ואיזושהי חקירה כדי להבין את הדבר. למשל, אם לא יאכל, ירר. זה כל אחד מבין. לא צריך להסביר את זה הרבה. אם יגע באש, יחווה. אם יפיל את עצמו למים, יטבע. וכדומה. אלה המושכלות המפורסמות שאין צריך עליהם דעת מיוחדת. שאותם הדברים מובנים גם כן לחיות ובהמות. כי גם השכל הבהמי יגיד להם דבר זה. ועל כן הוא נקרא אחרי דבר. המובן ללא התבוננות שהדבר כבר עשוי, כמו עשיו. ולא מצריך את פעולת האדם להבנה מה שמעבר למקרה עצמו. המקרה מצד עצמו מובן, אבל מה שמעבר למקרה לא מובן. אם כך, נשאלת השאלה, למה טוב אחרי דבר מראשיתו? והוא אומר שהדברים האלה, הברורים, הם הדברים היותר טובים, אומר טוב אחרית. אלא לומר לנו שאחרית, התבוא, בעקבות הראשית, טובה היא מהראשית. אבל, וזה אבל גדול, וזה עיקר הדברים שרוצה לומר לנו פה, כאשר האחרית עומדת בפני עצמה, ללא הראשית, ודאי גרועה. וזה הבדל בין המקרה מצד עצמו, לבין המקרה שנובע ומחזיק את מה שמעבר למקרה. אז צד הבריאה הוא דבר מצוין, אבל אם הבריאה עומדת כנפרדת מהבורא, אז זה מוות. אבל אם עומד רק צד הבורא שבאדם, בלי צד הנברא, אז זה פחות טוב. להפך, כשיכול לפעול לצד הנברא, זה יותר טוב. להיות רק רווק, רק זכר, זה דבר טוב. אבל להיות נשוי כשיש לו גם אישה, זה דבר יותר טוב. אבל בתנאי, שהאישה באה לבטא את בעלה הצדיק, אז קודם כל הוא צריך להיות צדיק. אבל אם הוא צדיק בלי אישה, בלי צד רצון לקבל, בלי גוף, מה יבטא אותו? כי אשתו כגופו. אבל תארו לכם, הראש חושב דבר אחד, והגוף עושה דבר אחר. איזה אנדרלמוסיה נפשית זאת. ראשית דבר. אז הסביר לנו מה זה אחרי דבר. אחרי דבר זה המפורסמות, המושכלות הראשוניות. מה זה ראשית דבר? ראשית דבר הוא שכל התורה, מה שמעבר למקרה, שאינה מושגת אפילו למדברים, דהיינו לכל עמי הארץ, זולת לזרע יעקב ובחירי השם. וכי יש כאן לאומניות חס ושלום, או גזענות, מה, מי שנולד לאמא יהודיה, אז יש לו אף ארוך, אז הוא יהודי, ואז הוא מבין יותר טוב, והוא יכול להבין את משהו מעבר למקרה. מה להבין פה, בדברים האלה? איך להבין בכלל את כל העניין הזה של העם היהודי? אלא רוצה לומר, שהנשמות עצמם, לא הגוף, הנשמות עצמם, שהוכשרו לקבל על עצמם את העבודה, לצורך כלל האנושות, הם שיכולים לקיים את בית ההפכים לנושא אחד. אבל אם כך, אז כל מי שמקבל על עצמו את התורה הזאת יכול להיות יהודי? ואם מישהו לא מקבל על עצמו את התורה והוא נולד עם יהודי, הוא לא יהודי? לא הגוף צריך לקבל, הנשמה צריכה לקבל. ונתנו לנו פה בעולם הזה סימנים לדעת איזה נשמה קיבלה את זה ואיזה נשמה לא קיבלה את זה.
אותן נשמות שקיבלו את הדבר, הן באות בגוף של יהודים. אותן נשמות שלא קיבלו את הדבר, לא יעזור להם המשחק החיצוני שלכאורה טובות שהם עושים כלפי חוץ. כי כל טוב שהם עושים לעצמם הם עושים. ולכן, זרע יעקב, בחירי השם, הכוונה היא לאותם אלה, לאותן נשמות שהוכשרו וקיבלו על עצמם במתן תורה את בחינת נעשה ונשמע. ולמה כל הסיפור מסופר על גזע יעקב, שיעקב הוליד את הבנים, ולכאורה יש פה עניין של גזע, הדם הזה של יעקב הוא יותר טוב, ואם הוא נולד למקום אחר הוא לא טוב, אלא כל סיפור התורה שבא בצורה גשמית בא לספר לנו דברים שמעבר למקרה. וגם שם צריך להבין מעבר למקרה. ויש דברים שהם סימנים מובהקים וצריך לפעול אותם גם במקרה. אז אין פה לאומניות. זה היה משהו צדדי לומר אותו, ונחזור לענייננו. אנחנו באים להסביר פה מה זה ראשית דבר. לאחר שהסברנו מה זה אחרי דבר, שזה הדברים המפורסמים. ההתנהלות של הבריאה כדרך הטבע, שמובן לכל אחד. מה זה ראשית דבר? שכל התורה. מה שמעבר למקרה. מה שנקרא אמונה. והנה נמצא בעולם טוב ורע בערבוביה. יש גם ראשית דבר וגם אחרי דבר. כדי להבדיל ולהכיר בין הטוב לרע, משמענו כתוב שעיקר דרך הטוב הוא אחרית הדבר. זה היותר טוב. דהיינו להתנהג בדרך שדשים בו שפלי עם. דהיינו לא להיכנס לאש, כן, לאכול כמו שצריך. אז זה קצת מוזר להגיד שזה דבר יותר טוב להתנהג בדרך שדשים בו שפלי עם. דרך המושג לכל הבריאות. אבל פה נותן תנאי. אך יחד עם זה יחבר את שכל התורה. וזה תנאי מוכרח כדי שאחרי דבר יהיה הטוב. אחרת הוא עצמו הופך להיות דרך הרע. אחרי דבר הוא הרצון לקבל. חייב הוא להיות מתוך הצורה של בעל מנת להשפיע. אבל אם הוא רצון לקבל שלא בדרך התורה שנקראת בעל מנת להשפיע, אז זה דבר לא טוב. ואבן. כי זה תכלית ההפכים הנמצאים בעולם, וזה מחויב האדם השלם לחבר ולייחד באחדות ממש בדעתו. וזה טוב, זה מה שנקרא טוב. זה החיבור של בית ההפכים. האחרית הנובעת מהראשית, ולא האחרית משל עצמה. אז מה שאמרנו שטוב אחרית דבר מראשיתו, בתנאי שאחרית פועל על פי הראשית. וזה שכותב טוב אחרי דבר, אם מחובר היטב מראשיתו, דהיינו שכל התורה ושכל לבהמי מתרברים לאחד ממש ודוק. דהיינו, שכל הבריאה נובעת מהתכלית הברורה שהנברא יקבל את ההטבה. זה שכל הבריאה. אז אם כך, ודאי שמציאות הנברא היא טובה ולא צריך לבטל אותה. דהיינו שאני צריך לקבל את ההטבה, שיש לי רצון לקבל ואני רוצה ליהנות ואני רוצה להיות מאושר ואני רוצה להיות שמח. זה דבר מצוין. לכן הרצון לקבל הוא טוב והוא שלם ולא צריך לפחד מליהנות, וליהנות זה דבר מצוין, זה דבר טוב. אין דבר יותר טוב מאשר ליהנות. זה מה שאומר. לא רק שמוכרחים להיות שמח, זה הדבר הכי טוב להיות שמח. ולא כמו הסקפנים שחושבים שהצדיק זה זה שסובל בחיים. הפוך. הצדיק האמיתי זה זה שנהנה בחיים. אבל מצד האחר, זה התענוג הזה שנהנה בחיים, זה גם השורש של כל הרע שקיים בעולם. שכל העונג הזה הוא בחינת נגע, אותם אותיות,
שכל השפע הזה הוא מבחינת פשע, אותם אותיות, שצריך לראות שהרצון לקבל הוא גם כל שורש הרע, צד הבריאה. אז איך אתה אומר שהוא כל צד הטוב? יש תנאי שהופך אותו להיות צד הטוב. אם הבוריה נובעת מרצון הבורא, שהוא הנקרא ראשית, או שמה שרוצה לפעול מצד עצמה, ללא הראשית, ללא הסיבה המפעילה אותה, אז אדם צריך לבדוק, האם הוא פועל מטעם רצון הבורא, או שמה הוא רוצה לפעול, אותה הבריאה רוצה לפעול רק מצד עצמה. האם אני רוצה את התענוג מצד עצמי, או רוצה אותו בגלל שהבורא רוצה שאני אהנה? זה כל ההבדל. דומה הדבר לגוף, שפועל כמו שליח של הראש. או שמה הגוף רוצה לפעול מצד עצמו. אם הגוף פועל מצד עצמו, איך הוא נקרא? הגוף הופך להיות גופה. לא גוף בלשון זכר, אלא גופה בלשון נקבה, שעומד רק בפני עצמה. הופך להיות נגף. נגף זה מוות. הופך להיות מגפה. כשאדם פועל רק בשביל תענוג לעצמו, זה הולך ומתגבר, הולך ומתגבר כמו מגפה. הולך לכל רצונותיו. לא יכול לעצור את זה כבר. מה יכול לעצור את המגפה? אם מסתכלים למעלה. אם הולכים לאמונה. זה גם לשון פגר. אומר הזוהר הקדוש. אבל אם פועל לפי ראשיתו את הטוב השלם, אם פועל לפי את הרצון לקבל על פי הראשית, אז זה טוב שלם יותר מאשר יהיה רק צדיק שמשפיע. זה ההבדל גם בין ההלכה לתורת הנסתר. האם לקיים את ההלכה זה טוב או לא טוב? מה יותר טוב? תורת הנסתר או הקיום שלה? מה יותר טוב? לא גם זה וגם זה, מה יותר טוב? לעשות את המעשה, לפעול את הדברים יותר טוב, אבל בתנאי שזה בא עם הכוונה הנכונה. זה כמו שנחשוב, מה יותר טוב? רק לכוון ולעשות את המעשה? לעשות את המעשה, אבל עם כוונה. וזה גם ההבדל בין יראה לאהבה. יראה זה דבר מצוין, אברהם אבינו זה דבר מצוין. אבל יצחק יותר טוב ממנו, היה שלם, חי 180 שנה, לא ירד אף פעם למצרים, לא יצא אף פעם מהארץ. יצחק יותר טוב מאברהם. אבל בתנאי שמה שפועל את יצחק זה צד אברהם שמשלב את יצחק באברהם. שזה יעקב. לכן, כל אותן תורות שרוצות לבטל את הרצון לקבל, רוצות לבטל את צד הבריאה, כמו תורות המזרח, או כמו הנצרות, להם אנחנו אומרים, טוב אחרי דבר מראשיתו, צד הבריאה הוא דבר מצוין, בא בעל שם טוב ואמר, טוב ליהנות בחיים, יש לך אפשרות ליהנות בסעודה עם חברים, זה יותר מלימוד תורה. מה, כן? אז אותם הצדיקונים האלה שמתחילים את הדרך, אומרים, מה, לא חבל על הזמן שלו, שזה, אפשר ללמוד תורה, אפשר ללמוד תורה, אפשר לאכול עם חברים. התענוג שאתה יושב ואוכל בסעודה עם חברים, אם זה סעודה שנובעת מהרצון שלך להתחבר איתם, זה הרבה יותר גדול מלימוד תורה. אז למה לא מרגישים את זה? למה מרגישים בלימוד יותר סיפוק? כי לא באמת יודעים לחבר את זה. לא באמת יושבים בסעודה וחושבים על החיבור ביחד. אם טוב אחרי דבר מראשיתו, אז זה יותר מדבר שטוב מצב הגימל למצב א'. הראשית היא לא מצב, מצד האדם בהסתכלות, מצד מבחינה הבית, והוא שואל על מה שכתוב בהקדמה לספר זוהר אות י' ד', שמתאר שם את גימל המצבים. מצב א' זה מחשבת הבריאה, מצב ב' זה זמן התיקון שיטה אלפי שנים, מצב ג' זה גמר תיקון שבו כבר מקבל את כל ההטבה בעל מנת להשפיע שגם מתקן את צד המלכות. התשובה היא שכל ההסתכלות היא תמיד מצד מצב ב'. כשהוא מסתכל על מצב ב',
והוא שואל את עצמו, מה יותר טוב? מצב א' או מצב ג', מה התשובה? מצב ג', ודאי יותר טוב ממצב א'. אם הוא היה עומד במצב א', ממילא מצב ג' כבר קיים. אבל עומד במצב ב'. במצב ב', מצב ג' יותר טוב ממה שלחזור למצב א'.